דבר שלהם. אתה תראה, הם עוד יהיו הרוב במדינה הזו. הם עוד ילדו הרבה ילדים. ילדים שלהם כבר יהיו כמונו. או שהילדים שלנו יהיו כמוהם. למה אתה שותק, אבנר? אין לך דעה בעניין הזה? אתה צריך להחליט באיזה צד אתה. תראה, קיפוד, שסבא שלך היה בפולניה או באיזה מקום אחר, המשפחה שלי כבר הייתה פה בירושלים. אז אני, כל הבעיות האלה הם לא שלי. אלה כן הבעיות שלך. כמו שהן בעיות של כל אחד. בכלל אכפת לך מהארץ הזאת. תראה, אולי יש יופי גם בשירים האלה. ורק אתה לא מבין אותו, כי אתה לא רגיל אליו. לא יודע. יכול להיות שזה החיסרון שלי, יכול להיות. אבל אני בטוח שגם באך ומוצרט ובטהובן לא היו מסוגלים ליהנות מהמוזיקה הזאת, כי הם לא היו רגילים אליה. הצבא הוא התקווה היחידה שלנו. רק הצבא יחנך אותם להיות ישראלים כמוני. הם לא מכירים את הארץ הזאת מחוץ למעברות שלהם. הם לא מכירים את היופי שלה, את התרבות שלה, את ההיסטוריה שלה. אז איך שהם יאהבו את השירים שלנו? הם לא רגילים לחיים כאלה. של עבודה, של שדות, של חקלאות, כשלוקחים אותם לנקודות החדשות, לחבל לכיש, הם לא רוצים לרדת מאותו מסע. גם אני לא הייתי הולך לשם. לא כל אחד צריך להיות סוציאליסט. אתה רואה? אז למה שהם ירצו ללכת להיות חמוצים? הם אומרים שהוותיקים לא רוצים את זה. די, די, מספיק! כמה זמן אתם חושבים להמשיך בזה? אי אפשר יותר לשמוע את זה! תבואו, תשאירו יחד איתנו. זקי, חביבי, בחייך, תעשה טובה. לא יעזור. זה המאבק שלהם. צריך לתת להם להרגיש סיפוק. שרתם יפה מקודם. זה היה באמת יפה. או, אתה החלטת סוף סוף עם מי אתה? אני לא אומר שמה שהם שרים עכשיו זה לא יפה. אתה יודע, אתה תחיה כמו איזה משוגע בסוף עם פיצול האישיות שלך. כולנו. כשהייתי בכלא, אתם זוכרים אז, כשנרדמתי בשמירה? היה שם אחד. הוא היה כלוא בתא לחוד, לבד. לא רצו שהוא יסתובב עם השאר. אז הוא היה שוכב שם כל היום בתא שלו, ושר. הוא לא הפסיק לשיר. ולכל שיר היה בית חוזר. תמיד אותו הבית החוזר. אמא, תבואי ותקחי אותי מכאן, כי הם אוכלים לי את הלב. בהתחלה זה הצחיק, אחרי זה זה עלה לי על העצבים, ולבסוף אני זוכר שאמרתי לעצמי, אולי יש בזה משהו, כמו שירים עממיים, כמו השירים האלה ששרתם מקודם, שהעבדים הכושים חיברו על הגורל שלהם. הם לא היו יותר משכילים ותרבותיים מהבחור הזה. בסוף אמרתי לעצמי, אל תלעג לו. אולי יש דברים שהוא יודע ואתה לא יודע. אולי יש דברים שקרו לו ולא יקרו לך לעולם. אולי כל זה בשבילך זה כמו שפה שצריכים לתרגם לך את זה. ובסוף תפסתי את עצמי, שר יחד איתו. אמא, תבואי ותקחי אותי מכאן. עמדנו מתבוננים, שותקים, סביב המחולל והמזמרים. ורחמים בן חמו רקד כאחוז שד, משתחרר והולך מן הכוחות המחברים אותו אלינו, ומתמכר יותר ויותר אל השד שבתוכו. זכרתי מה שאמר אבנר מקודם על האסיר, וחשבתי כי אפשר שגם עיניים אלו ראו דברים שאנו לא נראה לעולם. Thank you.